After they damaged the first time, we rent a small house near the street here. And this property is yours, is your family? Yes, it's for my my father and his father. They were living all the village over there. We try. You try? Yeah, we try. We went to the municipality to take a building permit. So you know, we can't reach the court and we can't reach Jerusalem. In the cave, okay. Too? In the cave, we got some... ברגע שהמשפחה הורסים לה את הבית והיא עוברת לגור במרחק של 100 מטר לצד הפלסטיני, הוא הופך לנפקד, ואז האדמה שלו עוברת לידיים של האפוטרופוס לנכסי נפקדים כדי להשלים קטעים שחסר לה בין יעל. נציין שאת ההפגנה שראינו בכתבה ארגנו לוחמים לשלום יחד עם ארגונים נוספים במהלך חודש ינואר לתמיכה בתושבי וולג'י. הפגנה שכמעט ולא קיבלה סיקור תקשורתי, מן הסתם כותרות העיתונים דיווחו על שייח' ג'ראח, כמובן בגלל העצורים הישראלים הרבים, דבר שמיקד את המאבק בחופש הביטוי של הישראלים וטשטש את העוול שנעשה לפלסטינים. עידן, בתור מי שלוקח חלק, בתור... חלק מארגון שלוקח חלק במרחב גם של ההפגנות של שייח' ג'ראח, איך לדעתך אנחנו יכולים למקד את השיח בעוול עצמו שנגרם לפלסטינים וכמעט ולא מסוכר, וגם כשהוא מסוכר המיקוד הוא בישראלים ובחופש הביטוי שלהם או בגימיקים שאנחנו לעתים נדרשים לעשות כדי שהמאבק בכלל יזכה לאיזושהי נראות בתקשורת? אז יש פה בעיניי איזשהו בלנס כזה שאנחנו צריכים לשמור כל הזמן, בין באמת הסיפור, מהות הסיפור, מה קרה, הקירות של תושבי וולג'ה לצורך העניין הזה, ולמול זאת, איך אנחנו מביאים בכלל את עצמנו, לא רק התקשורת, איך קודם כל מביאים ישראלים בשביל להיות שם, ואיך מביאים את התקשורת. התקשורת לא באה, התקשורת ככלל לא באה, כמעט לשום מקום. המקומות שהצליחו להביא תקשורת זה המקומות עם הגימיקים, המקומות שיש בהם פוטנציאל, נפיצות, פוטנציאל אלימות. אנחנו משתדלים, לפחות בלוחמים לשלום, שאנחנו מטיפים לאי אלימות, אנחנו משתדלים שהבלנס הזה יהיה בו איזושהי מידה של אי ידיעה, כך שבעצם התקשורת בעצמה, כמו אגב כוחות הביטחון, לא ידעו מה הולך להיות שם, כלומר יש שם סכנה או פוטנציאל לאיזושהי התלקחות אולי, ככה הם חושבים, ואולי אז הם יבואו. ומהצד השני, על הצד השני של המוזניים, ההתמקדות באמת ההסבר מלכתחילה לכל המפגינים, מה הולך להיות בעצם, מה הסיפור, אנחנו עושים את זה באמצעות פוסטים ומאמרים שאנחנו מפרסמים בבלוג, או לחילופין הסברים בדרך להפגנות. צריך להיווצר חיבור בין המפגינים למה שקורה, וגם כן, אין מה לעשות, בשביל להביא את התקשורת ובשביל להביא את המפגינים, צריכים ליצור משהו שהוא מאוד אטרקטיבי, או לחילופין עם סימן שאלה בסופו. עידן, אני כן רוצה לסיים בשאלה מסכמת ולשאול אותך למה דווקא וולג'ה? למה בחרתם ארגון לוחמים לשלום את המרחב של וולג'ה כמרחב למאבק? אז א', המרחב הזה הוא לא המרחב היחידי, אבל אנחנו פועלים בוולג'ה כמו שאנחנו מתחילים עכשיו לפעול בכפר סילואן ליד העיר העתיקה, משום שבעצם עלתה איזושהי דרישה מהפעילים שלנו בשטח. אנחנו ארגון דו-לאומי שעובד עם צד פלסטיני מאוד חזק, וכשהדרישה הזאת עולה, אנחנו מנסים להכיל אותה ומנסים לפעול על פי מה שהשטח בעצם צריך ורוצה. וכן, גם במקומות שתשומת הלב לא ניתנת להם במידה מספקת לדעתנו. אוקיי, תודה רבה. אני מקווה שבזכות השיחה היום, הסוגיה הזאת עלתה אולי עוד קצת לסדר היום במהות עצמה. הקשר שבין נושאים מדיניים לחברתיים ולסביבתיים הוא קשר שלא פעם נסתר ומטושטש, בין היתר בגלל שנוח וקל לגופי התקשורת להעצים את ההפחדות והאיומים הנשמעים חדשות לבקרים מהפוליטיקאים בנוגע לאיומים ביטחוניים. אך אנו דווקא רוצים להדגיש את הקשר. ועידת האקלים הבינלאומית בקופנהגן, שדינהלה ב-19 בדצמבר, לא הניבה הסכם עולמי מחייב לצמצום פליטת גזי החממה ולהגבלת התופעה הרסנית של התחממות כדור הארץ. הלקחים מתוך ועידה זו נלמדים בדיונים ציבוריים של ארגוני הסביבה בישראל במטרה לגבש דרכי פעולה אפקטיביות לקידום מדיניות אקלים ישראלית. נמצא איתנו באולפן
נועם סגל מהפורום הישראלי אנרגיה, שלום רב. בוא נצפה ביחד בתקציר שערכנו מתוך דיון ציבורי, שהופך על ידי חיים וסביבה ארגון הגג של ארגוני הסביבה, ומי שהוביל את משלחת הארגונים הישראלית לוועידת האקלים. קופנהגן הייתה עיריית הפתיחה, אם תרצו, של המצב הגיאופוליטי החדש של המאה ה-21, שהמעצמה היחידה בעולם של סוף המאה ה-20 מקבלת שוב איזה סוג של ניגוד פולארי כזה, כמו שהיה בתקופת המלחמה הקרה, רק שהפעם זה סין, שיש הרבה מאוד סממנים שמראים לנו שמה שהסינים עכשיו עושים זה הם בונים את העלייה שלהם ככוח התעשייתי המרכזי של המאה ה-21, ויש להם פוטנציאל מצוין לעשות את זה. הבעיה הסביבתית שקיימת היא כמובן שבשביל זה צריכים הרבה מאוד אנרגיה, וברירת המחדל כמעט היחידה שעולה על הדעת במקרה של הסינים זה פחם. כמה מדינת ישראל מוכנה להשקיע כדי להפחית את פליטות גזי החממה? זו שאלה שלא עמדה על השולחן בכלל. מקינזי לקחו איזושהי הנחה שהניחו אותה ושמו אותה על השולחן, אבל החלטות כאלה הן החלטות ערכיות שהממשלה צריכה להחליט אותן. הדוגמה הבולטת היא שוב, אני מזכירה, תחנת כוח פחמית, הרי זה פשוט איוולת שאין כדוגמתה. ללכת להחליט היום על מתקן תשתית שיעלה את הפליטות בעוד 10% לשנה, כשבכל העולם מדברים על הפחתה. מדינות בכלל צריכות להתחיל להתמודד לא עם כמה דלקים או כמה נפט עוד יש, אלא בכלל מה צריכה להיות המכסה. זאת אומרת שמדינה צריכה להציב לעצמה מכסה של כמה מחצבים צריכים בכלל להשאיר באדמה. אני חושבת שהתחילה להתבשל ההכרה שהשינוי שנדרש הוא שינוי מהפכני, הוא שינוי לחלוטין של סדר היום, הוא שינוי מקיר לקיר. נועם, לאור כישלון אפשר לומר של ועידת קופנהגן, האם לדעתך ניתן להגיע לתוכנית מחייבת ומתוקצבת להפחתת פליטת גזי חממה? באופן מפתיע אפשר לומר שכן, ממשלת ישראל הראתה נכונות לפעול בנושא הזה, הוקמה ועדת מנכ"לים, נזכרה חברתיות בינלאומית, הנשיא פרס הכריז קבל עם ועדה מול כל העולם למעשה שישראל הולכת לכיוון של הפחתת פליטות. המבחן יהיה כמובן מבחן המעשה, האם יוקצבו תקציבים לביצוע התוכנית, האם יקבעו סדרי עדיפויות, האם הממשלה בעצם תעשה את מה שהיא החליטה והיא רוצה לעשות. שאלה מאוד מעניינת היא מדוע הסוגיה של איכות הסביבה, כשמסוקרת הרבה פעמים בתקשורת, וגם כפי שהציבור הרחב חווה אותה, היא תמיד במנותק, או לרוב במנותק, מסוגיות חברתיות נוספות, כמו סוגיות מדיניות, חברתיות, כלכליות. איך אתה רואה את הקשר בין הסוגיה הזו לבין שאר הסוגיות שהזכרתי? זה נכון, הנושאים הירוקים תמיד נתפסים כנושאים של עשירים, כלוקסוס, של איכות חיים, אבל למעשה הסוגיות הסביבתיות בעומק שלהן הן בעיות חברתיות. כי מי שסובל מהפגיעה הסביבתית הן בדרך כלל השכבות היותר חלשות בחברה, אוכלוסיות שגרות ליד אתרי זיהום, פגיעה בתחבורה הציבורית, שבדרך כלל לאנשים שאין רכב הם אנשים היותר חלשים בחברה. אם אנחנו מסתכלים בראייה גלובלית, ההתחממות הגלובלית גורמת לבעיות של הגירה. הפליטים שמגיעים אלינו מסודן נמלטים בגלל בעיות שקשורות לנושא האקלים. ואני חושב ששני הנושאים האלה הם קשורים יד ביד, וחשוב שנבין את זה ונפעל בהתאם. זה מאבק למעשה של כולנו. תודה רבה, נועם סגל מהפורום לאנרגיה. מדי שבוע, ביום שישי בצהריים, מתקיימת בירושלים משמרת מחאה כנגד יהוד השכונה הפלסטינית שייח ג'ראח שבמזרח העיר. להעצמה ולתמיכה במאבק, תתקיים עצרת ארצית בירושלים ביום שבת השישה במרץ בשעה 19:00. פרטים על ההפגנה לרבות הסעות ניתן למצוא באתר שהוקם לצורך המאבק בשייח ג'ראח, www.justjlm.org, ובאתרי שמאל וכמובן ברחבי הפייסבוק. המאבק בגדר ההפרדה הוא מנת חלקם היומית של התושבים הפלסטינים. ישראלים המעוניינים להביע תמיכה בהפגנות המתקיימות בכפרים השונים בימי שישי בצהריים, מוזמנים להצטרף לרשימות הדיבור ולהתעדכן דרך האתר AWOLS, או דרך אתרי שמאל וזכויות אדם המדווחים באופן שוטף על מועדי ההפגנות. רצוי להגיע להפגנות בתיאום ובליווי של פעילים ופעילות ותיקות. מרכז מוסאוא ובית התרבות והאומנות מזמינים את הציבור לתערוכה חדשה בנושא אומנות בפני מלחמה. התערוכה פתוחה בגלריית התרבות והאומנות שבנצרת עד ל-20 במרץ.